שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא פה וברוכים הבאים לסרטון השבועי בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, שימו לי איזה לייק, סאבסקרייב, מודה לכל הצופים ולכל התמיכה. תחשבו אולי תרצו לתמוך בערוץ בתור פטריאנס, כל הכישורים למטה. השבוע הסרטון בעברית התמקד בכמה נושאים, ממש כמו מהדורת חדשות. כל הנושאים האלה יהפכו לסרטונים באופן אינדיבידואלי באנגלית בשבוע הקרוב. אז אם אתם רוצים לדעת יותר פרטים על כל אחד מהנושאים שאני עומד לעלות הבוקר, תוכלו לראות סרטונים על כל אחד מהנושאים האלה בימים הקרובים, יצא בכל יום. בואו נתחיל. המסעית של טסלה זה אחד המכוניות המאוד מאוד מאוד מעניינות, מה שנקרא פיקאפ טראק 4x4. הרבה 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 תמונות וציורים והשערות והנחות איך המסעית הזאת תראה. הנה עוד תמונה משלל התמונות שאמורים לצאת, שיצאו, ומנחשים איך תראה המסעית של הטסלה. הפעם זה של עומר רוזריה, נוסף לכל אלה שציירו ומעריכים איך טסלה, המסעית של טסלה תראה. כמה דברים קטנים, המחיר צפוי להיות $50,000 ומעלה. הטווח בין 600 ל-800 קילומטר. אילן מבטיח שהפורד F-150 ייראה כמו אוטו צעצוע, או הדאג' רם ייראה כמו אוטו צעצוע ליד הטסלה טראק, המסעית של טסלה. התמונה היחידה האותנטית שראינו זאת התמונה הזאת שאילן הציג בכנס שהיה שמודל Y הוצגה לראשונה. הוא מדבר על גרירה, על כוח גרירה של בערך, שזה פשוט נשמע ממש הזוי, 150,000 קילוגרם כוח גרירה, ויש שם גם תקע של 240 וולט לעבודות בשביל קבלנים. נעבור לסין. טסלה הודיע שכנראה המחירים בסין של הטסלה מודל 3 ו/או הטסלה מודל Y שייוצרו בסין יעלו בגלל כל מלחמת הסחר בין ארצות הברית וסין. יותר פרטים, כמו שאמרתי, בשבוע הבא על הנושא הזה, זה מאוד מרתק. כנראה שיהיו שתי העלאות מחירים, אחד מיד ואחד יותר מאוחר בשנה. אבל זה, כל זה קשור למה שנקרא שרשרת האספקה. ברגע ששרשרת האספקה תתמקד בסין עצמה, צפוי להניח שהמחירים ירדו. יותר פרטים בשבוע הבא. מחירות של מכוניות חשמליות באירופה עולים בצורה דרמטית, 34% שנה בשנה, מה שנקרא. בחודש יולי נמכרו 36,000 מכוניות חשמליות. כמובן שטסלה מודל 3 עולה על כולן בכמעט 50% מכל השאר. ביולי מכר 3,478 ומתחילת השנה 41,258. נעבור לנושא, זה קצת נושא מצחיק. אני החלטתי בחודשיים האחרונים להשתמש באוטו בתור אובר ליפט, ובינתיים נתתי 250 נסיעות, הרווחתי קצת כסף, זה מאוד מאוד כיף ומעניין. בקיץ יש לי קצת פחות עבודה, אז אני קצת מטייל עד שמתחילה שנת הלימודים. נתתי 250 הסעות ל-250 נוסעים נפרדים. אני רוצה להגיד לכם שבאופן מוחלט וטוטלי, לרובם זאת הייתה הפעם הראשונה שהם ישבו בטסלה, איזושהי טסלה. השאלות היו מאוד מאוד מעניינות ורובם היו מצחיקות. למשל עם המסך שיש לי פה בטסלה, בא עם האוטו שאני הרכבתי אותו לבד, כל מיני שאלות הזויות ומעניינות. חלק מהם אפילו לא ידעו מה זה טסלה, ואחת או שתיים גם לא ידעו מי זה אילן מסק. מאוד מאוד מעניין. עוד דבר רציתי להגיד, שבארצות הברית לפחות הטסלה מודל 3 כבר לא מסובבת ראשים. מה זאת אומרת? כשהטסלה הראשונה, מודל S ב-2012 יצא, זה פשוט היה מה שנקרא סצנה. אנשים עצרו וראו ודיברו. מודל 3 יצא גם ככה, אבל עכשיו יש כל כך הרבה טסלה מודל 3 ברחובות, שזה פשוט הפך להיות, כמו שאתה רואה, כל אוטו,
כל אוטו רגיל שאתה לא מסובב את הראש בשבילו, שזה דבר טוב, שזה דבר טוב. יש פשוט עשרות ומאות אלפי מכוניות טסלה בכבישים בארצות הברית, שזה הפך להיות מה שנקרא, אין בזה חדשות, וזה מצוין. דבר אחרון שאני קצת עושה קצת יותר מחקר עליו, נפרט עליו קצת יותר בשבוע הבא, שזה טסלה אינשורנס, ביטוח רכב של טסלה. אילן מסק דיבר על זה בחודשים האחרונים, והוא אמר שטסלה רוצה לאפשר לבעלי טסלה לקבל את הביטוח שלה, בגלל כל הפיצ'רים הבטיחותיים שיש לטסלה, ושהחברות ביטוח המסורתיות לא מבינות את זה, בגלל כל האלגוריתמים, כל המצלמות וכל האוטופיילט וכל השאר, והעובדה שטסלה יודעת איך הנהג נוהג, מפני שכל הדאטה הזאת עוברת לטסלה, שהיא מחשבת את הרכב האוטונומי העתידי שלה, אבל זה ממש נושא מרתק אחר לגמרי. היא מתחילה לאפשר לנהגים בקליפורניה, בתור פיילוט, לרכוש ביטוח של טסלה, במחיר של 20-30% פחות. אחר כך זה יצא לשאר ארצות הברית. אני יכול בוודאות להודיע לכם שאני יהיה אחד מאלה יקנה את הביטוח הזה. זה ממש מאוד מרתק, זה יכול לתת לטסלה הזרמה של כספים, הזרמה של קש באופן חודשי, שזה דבר מאוד מעניין. נרחיב על זה בשבוע הבא. תודה שצפיתם, כל הנושאים האלה יפורטו בווידאו נפרדים, כמו שאמרתי. תודה, תנו לי thumbs up, וניפגש בשבוע הבא.